אז האמת קשה לדבר עליו כאילו עדיין בתוך השנה, ועדיין מרגישה מאוד מאוד את הגעגוע. וגם אני חושבת שהוא היה דמות מאוד מאוד עוצמתית ומשמעותית בחיים שלי. הוא פגש אותי באיזה צומת שהרגשתי שיש הרבה קליפות שמכסות את האור שלי. והיה לו ממש דרך לראות דרך כל קליפה ולראות ישר לנשמה. והאומנות הגיעה בשירות של הדבר הזה, כאילו הוא עבר מעבר, האומנות היה הדרך, הכלי בשבילו לראות את הנשמה של האדם ומאוד מאוד להאמין בה. כאילו לא לתת למסכים ולמסכות ולקליפות שמסביב להפריע, לראות ישר לאיזו נקודה נשמתית שהייתה כולה אור. כאילו הרגשתי שהוא ממש רואה בי איזושהי נקודה שמעולם לא הרגשתי שראו אותי ככה. וזה ממש כאילו באיזה פלא כזה הוא הוליד ממני ציור שהוא לגמרי אחר ממה שיצרתי עד אותה תקופה. אבל שוב, כמו שאמרתי, כאילו אני מרגישה שהאמנות באה בשירות הנשמה. כאילו המטרה הייתה לבטא איזושהי חלק מהנשמה, או לגעת באיזה חלק יותר עמוק בנשמה באמצעות הציור. וזה היה גם, הרגשתי שזה גם ההכוונה שלו בתוך הציור כהזדמנות להתחבר לעל מודע. אבל גם זה היה ההוויה שלו, כאילו הוא בא ופגש קודם כל אנשים, קודם כל נשמות, וזה היה כל כך עוצמתי, וממש שינה את חיי, אני מרגישה. אז נראה לי בשבוע אחרי שהרב טוביה נפטר, ציירתי, כי הרגשתי דחף ממש פשוט ליצור, גם אינטואיטיבית וכאילו באיך שהוא הנחה, וגם כאילו לנסות לתפוס דרך חלק מהאישיות המופשטת שלו שכאילו עזבה אותנו, או עזבה את העולם הזה והופשטה עוד יותר. אבל כאילו להנכיח משהו מהדבר הגדול הזה שהוא הביא אלינו, כאילו כאן בעולם, ממש איזה צורך להבין עוד את התורה שלו ולהנכיח אותה עוד. אז באחד השיעורים הראשונים שלי איתו הוא אמר לי, הוא נתן לי איזושהי הנחיה, אני לא זוכרת מה, והתחלתי לצייר אותו. אני לא יודעת איך זה הגיע שם, כאילו אולי הוא אמר פורטרט, וכאילו היה בו מין אור כזה שזה היה הכי טבעי לי לצייר אותו, והראיתי לו והוא אמר, אל תציירי אותי. כאילו זה מאוד אופייני לו כזה, לא. אז אחרי שהוא נפטר הרגשתי כאילו אני חייבת לצייר תמונה שלו. אז הרגשתי גם שאני קצת בוגדת כזה, וגם שאני כאילו מוכרחה להנכיח משהו מהאור הזה שלו. אני עדיין מרגישה את זה מאוד חזק, כאילו את הצורך להביא משהו מהדבר הזה הדבר הזה שהוא הביא לנו לאורך השנים מאוד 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 יקר ונדיר. ולעשות לזה עוד כלים בהבנה שלי, כאילו איך שאני הבנתי ואיך שאני פירשתי את המתנות האלה ואת הדרך הזאת שנותנת המון מקום לנשמה לעוף. והמון חיבור, גם פנימה וגם למעלה, וכאילו רצון מאוד גדול להכניס את זה לכלי, כי גם כשהוא היה בחיים הוא לא היה מכניס המון לכלי,
היו עוברים המון שיעורים שלמים שהוא לא היה אומר לי מילה. שאולי הוא יעשה איזה תנועה כזה, וזהו, הוא היה מספר איזה סיפור, וכאילו, גם בחייו הוא לא נתן המון כלים, הוא נתן מין כיוון, ואני חושבת שזה גם חלק מהחופש שאפשר לכל אחת ממש להגיע לעומק שלה, ולייחודיות שלה שבא לידי ביטוי. בקיצור, אז אני מרגישה ממש צורך גדול, כאילו, להבין יותר ולאחוז קצת יותר במתנה הזאת. בקיצור, אז ציירתי ציור והבאתי אותו. והוא תלוי לי בסטודיו מול הפנים שלי כשאני מלמדת, הוא ממש כזה מולי, ואני מרגישה שמשהו מההזמנה שלו לראות את האור ולהנכיח אותה ולבחור בה ולתת לה מקום ולהזמין כאילו את העל-מודע, את הקדוש ברוך הוא שינחח כאן במפגש ובאמנות ובכל מפגש עם אנשים ועם המציאות ועם הטבע, כאילו מין הזמנה כזאת דורשת קצת, שאנחנו כאן יש לנו תפקיד להביא עוד קצת בחלק אלוהים כאן לעולם. ואני חושבת שלא עובר שיעור אחד עם תלמידות שלי שאני לא מזכירה משפט שלו. כאילו ממש הדרך שלו מאוד מאוד מוטמעת בי. למשל, נראה לי השבוע הזכרתי, כאילו, כל ציור הוא הכנה לציור הבא. שכל ציור הוא מין מדרגה שמעלה אותנו למדרגה נוספת. הוא אמר לי פעם, מלכה, את לא חייבת ללבוש את כל הבגדים שיש לך בארון בבת אחת. את יכולה ללבוש יום אחד בגד הזה ויום אחד בגד אחר. עולה לי ככה עוד משהו שנראה לי הקשר האישי היה מאוד חזק, גם מהיכולת שלו לראות ישר לנשמה, אז ממש הוא היה עבורי דמות עוגן שבכל צומת בחיים רציתי את הראייה הזו שלו ורציתי את המבט הזו שלו ואת את המבט הזה המעמיק מאוד מאוד נבון ורואה איזו תמונה הרבה יותר גדולה ממה שאני רואה. עלה לי עכשיו, כאילו לפני החתונה, באתי אליו לסטודיו שיברך אותי ושייתן לי איזה הנחיה או כאילו איך נכנסים לדבר הזה. אז הוא אמר לי בואי, והביא אותי לחלון של הסטודיו. הוא אמר, תסתכלי. והיו בחוץ פועלים שעבדו על יסודות של בניין. והוא נתן לי להתבונן איזה 3-4 דקות ככה. ושאלתי אותו, מה, תגיד משהו, כאילו. אז הוא אמר, זה מתחיל ביסודות, וצריך לבנות יסודות מאוד מאוד איתנים. ואני מרגישה שהמשפט הזה, כמו הרבה משפטים אחרים, ממש נצרבו עמוק בתוכי, ונוצנים לי איזה דרך חיים, כמו מגדלור כזה, שיש לי איזה עוגן באופק, שאני יודעת לאן להתכוונן. איזה עוגן כזה של הרבה דיוק, והרבה אור, והרבה ענווה, ומין כאילו אמת וקרבה לקדוש ברוך הוא שממש מוביל אותי עדיין בחיים. אני מכירה את טוביה מהתקופה שהוא היה במעון. זה כבר לפני הרבה שנים. ומאז אני הולכת אחריו. איפה שהוא הולך, אני הולכת אחריו. זה למכללה, ולמכון טל, ולכל המקומות שהוא הולך. אחד הדברים, היו כמה דברים שמאוד
עזרו לי בלהיפתח בנושא של הציור. אני מאוד פרפקציוניסטית, אני צריכה שכל קו יעמוד במקום, והוא עזר לי לצאת מהפרפקציוניסטיות הזו. וזה עזר לי גם בחיים הכלליים, כאילו שפעם נורא, כל דבר היה מאוד חשוב לי שיהיה בדיוק במקום, ובדיוק בזמן שאני החלטתי, ותמיד היה אומר לי, תתחילי. הייתי מתחילה לצייר פרחים, והוא אומר, תפסיקי לחשוב על הפרחים, תחשבי על משהו אחר, אל תחשבי על פרחים. ואז פתאום יצא לי איזה משהו מופשט שדומה לפרחים, אבל עד היום זה תלוי לי בבית, ואני כל כך מרוצה מזה. כי הוא הוציא אותי כל קו שאני הייתי עושה, זה היה מעצבן אותי אם זה לא היה במקום. והוא לימד אותי להסתכל על הדברים יותר ברוגע, יותר בהסתכלות כללית, יותר בהסתכלות עמוקה יותר מעבר לפרח או לציור שאני רוצה לצייר. הוא היה מאוד אישי עם כל אחת. כל אחת ציירה את הסגנון שלה, את הכיוון שלה. אם הוא ראה למשל שנתקעתי באיזה עבודה, היה אומר לי, תעזבי את העבודה, את עושה עכשיו תרגיל. הוא נותן לי איזה תרגיל כדי שאני אצא אתה יודע, לפעמים אתה נכנס לתוך ציור, אתה מסתבך איתו, והוא ידע מתי להגיד לך, תפסיקי, עכשיו את עושה משהו אחר. באופן כללי, גם הוא נתן לנו הרבה נקודות מחשבה, כלומר זה לא רק הציור, נתן לנו המון שיחות, שאחר כך הייתי הולכת הביתה וחושבת על השיחות שלו, והיום אני מתחרטת שלא הקלטתי חלק מהדברים. אני יודעת שהקליטו חלק מהדברים, אבל היה לזה המון עומק והמון מחשבה והמון הכוונה להסתכל אחר כך על העבודה ועל דברים אחרים בצורה אחרת לגמרי. אני רוצה להגיד משהו אישי גם שמאוד אהבתי את היחס שלו לאשתו, לפנינה. זה נתן לי גם הסתכלות על החיים האישיים שלי. כמה שהוא דאג לה, כמה שכל דבר היה חשוב לו. והרבה פעמים הייתי אומרת, וואו, זה כיוון ממש יפה שאני צריכה לאמץ לי בזוגיות שלי. גם כל פעם שקורה איזה משהו אישי, הוא ידע תמיד להרים טלפון, לשאול מה נשמע, אם הכל בסדר, ובאמת כל כך קשוב וכל כך, הרגשתי כמו אבא. אבא שאבי נפטר מאוד מאוד צעיר, אז הרגשתי כאילו שאני יכולה לדבר איתו על כל דבר. היה פעם אחת שבאתי עם סערת רגשות וזה, אז הוא אמר לי, בואי, לקח אותי לחדר אחר, ישב איתי, דיבר איתי. אתה הרגשת שאנחנו חשובות לו, שהוא לא בא, טוב תציירו, תביאו לי את הכסף, אני אלך הביתה. לא, הוא בא כי הוא נהנה, והוא אמר לי פעם, אני נהנה לבוא ולשבת איתכם ולצייר ולהקשיב לכם ולראות אתכם. דבר נוסף זה שהייתי יושבת מציירת ציור ומרגישה שזה לא זה וזה לא זה, ואז הוא בא ועושה נקודה. ופתאום הציור היה אחרת. הנקודה הזאת, עשיתי איזה ציור של בריאת העולם, הוא בא ועשה לי עיגול צהוב. ופתאום הבנתי מה אני רוצה, מה זה הציור הזה. לפעמים הדברים הקטנים האלה, הוא לא יתערב לך, א', הוא ידע שלא מתערבים לי הרבה בציורים, אבל הוא ידע שמותר לו להתערב בנקודה, במשהו, זהו, אני חושבת שזה ממש חבל, אני תקופה לא באתי כי היו בעיות בדרכים שלנו. היום שהכביש כבר פתוח, הייתי שמחה אם הוא היה ממשיך והייתי מגיעה שוב לצייר, כי זה נתן לנו המון כוחות. המון כוחות. חיכיתי, המשפחה שלי ידעה שביום ראשון לא מתקשרים אליי, לא מדברים איתי, לא אומרים לי כלום. זה יום קדוש. זהו, ואנחנו מתגעגעים ונקווה, אולי נצליח לעשות איזה קבוצת ציור המשך של טוביה ולתמוך אחת בשנייה. זהו. אני מבית חגי, הר חברון. היו לנו בעיות בכבישים נורא, ואז הפסקתי, אמרתי לו, תשמע, אני נוסעת כמעט שעתיים עד שאני מגיעה לפה, אני באה עייפה, אין לי כוח.
והתקשרתי אליו כמה ואמרתי לו, ממש כל כך חסר לי, אבל הנסיעה הזו הייתה מורטת לי את העצבים. ועכשיו נפתח הכביש, אמרתי, וואו, אם עכשיו הייתי חוזרת. הוא היה מתחיל את זה, איזה נוף היה, איזה יופי, איזה ערים, אתם מפסידים. הוא כל כך, הוא אמר לי, הוא אוהב את המקום הזה, את האזור הזה של הערים, שבחורף יש ירוק, ובקיץ הצהוב והחום, כל הגווני חום. הוא מאוד אהב את האזור של מעון וכל האזור הזה שם. אם אתה נוסע למעון וכרמל והאזור הזה שם, אז בדרך יש שם שטחים ענקיים שבקיץ יש שם פריחה מהממת, הכל ירוק. ובחורף אתה רואה כל מיני גוונים של צהוב וחום, ובאמת הנוף שם באמת משהו מיוחד. זה גם משהו שלמדתי ממנו, להתייחס לצבעים כחלק מאוד חשוב בציור. לקחת את הצבע שהוא החלק הכי חשוב. להפסיק לחשוב מה אני רוצה לצייר, לחשוב איזה צבעים אני רוצה לצייר. הוא נתן לי הרבה תרגילים לעשות על צבעים. תעשי כל מיני צורות עם צבעים, תבחרי שני צבעים, שני צורות, יאללה, תעשי עבודה. כדי להבין שאפשר לצייר דברים בלי לתכנן מראש מה אני רוצה לצייר. תציירי, תראי מה יצא לך. באמת בן אדם מיוחד. וההשקעה שהוא עשה לנו כשנסענו להר ברכה בקיץ, היינו נוסעות כל שנה בקיץ ליומיים בהר ברכה, הוא עושה לנו סדנה פשוט המקום והאווירה, ודואג לנו לארוחות ערב, והם עומדים במטבח שם ומבשים אצלו במטבח. כן, הוא אמר לי כמה פעמים שאנחנו נותנים לו הרבה כוח. זהו, זה דרכו של עולם. לא, באמת זה באמת קשה לי להגיד במילים, כי המפגש שלי עם טובי היה יותר חוויה. וזה קצת מצמצם, כאילו את החוויה, המילים, וממש קשה לי לבחור אותם ולדעת איך להתנסח בהם. אבל אני אשתף שלפני, דבר ראשון לפני זה הרבה שנים, למדתי פה במכללת אמונה עם טוביה, שם כאן הכרתי אותו. במהלך השנים זכורה לי סיטואציה כזאת שאני נוסעת ללמוד טיפול באומנות במקום רחוק, שהיה גם מאוד מאוד רחוק מהתפיסת עולם שלי ושל הערכים שגדלתי, והלכתי, אבל היה מקום מקצועי. וקבעתי לנסוע מחוץ לעיר, יצא שקבעתי מתחת לבית של הרב טוביה, ואני מחכה לחברה הזאת, ומאורהרת, ככה נוסעת לשם, עומדת שם מאוד מאורהרת, ופתאום הרב טוביה מגיע, ואומר לי, שלום שרה, מה קרה? הוא זיהה את ההרהור הזה, אז סיפרתי לו, אני נוסעת ללימודים, וכך וכך הכיוון, וכך וכך הגישה. ואז הוא אמר לי משפט, זה היה לפני המון שנים, הוא אמר לי, תראי, הם חופרים ומעמיקים בשביל למצוא איזשהו רפש, בשביל למצוא את הקושי, בשביל למצוא את החושך. אנחנו חופרים ומעמיקים בשביל למצוא את האור. וזה בעצם שני מקבילים, אז איך לא תהיה עצובה? וזה ממש הלך איתי, ממש הלך איתי והולך איתי. אני מרגישה שבאמת לשם הוא חתר כל הזמן. עוד סיטואציה שככה, אני ממש זוכרת, עכשיו נסעתי עם לאה, עברנו ליד האולפנה לאומנויות, ובכלל הנסיעה למפגש עם הצבע והציור, היו הכנות, כמו מקווה לפני התפילה. זה היה כזה משהו, כזה הכנות וכניסות ולאט לאט. ואני ממש זוכרת אותנו ככה עומדות עם בת שבע לפני השערים. היה ככה להיכנס דרך שערים ומפתחות. והיו שיחות כאילו סמולטוק כאלה, אבל כל דבר היה לו משמעות. והמפגש איתו, אני הרגשתי בתוך עצמי שאני
פותחת עוד משהו בתוך עצמי, משילה קצת את היום-יום, את הרגיל, את השטוח, מתחילה להיכנס לעומק. עוד כניסה ועוד כניסה, ועם המפתחות, וככה הוא היה מסתכל על הצמחים שצומחים מתוך הבטון ואומר משהו על זה, מסתכל על איזה שלט שפתאום היה שם, ככה, ולאט לאט נכנסים לעוד כניסה ועוד כניסה, ויכול להגיד, ראיתם איזה דרמה הייתה בשמיים אתמול בערב, או כאלה דברים של ככה לקחת את החוויה של מתוך הסביבה שאנחנו נמצאים, ואז להיכנס לאט לאט עד שככה, באמת הייתי מרגישה שנכנסים לאיזשהו מקום מיוחד מאוד, הזדמנות. הוא הזמין להיכנס פנימה, הוא הזמין לגעת במקומות מאוד מאוד עמוקים, רגישים, קדושים, מקומות של הרבה אור. הוא חתר לשם, הוא הזמין לשם, ולפעמים הוא ככה באמת כיוון בהינף יד, או במבט, או באמירה, לכוון עוד יותר ככה, להיות מדויקים עם המקום הפנימי. אני זוכרת שתוך כדי גם הייתי כותבת לעצמי כל מיני הגיגים, זה ממש היה מין חוויה כזאת שגם הבנות אפשרו את זה, המפגש עם הבנות והסגנון של העבודה מאוד מאפשר גם מקום מחבק מצד אחד או מכיל, וגם מקום שככה אפשר להיות מאוד לבד ומאוד במקום שבו אתה נמצא. ממש הייתה חוויה, המון דברים אני מרגישה שאני בכלל לא הבנתי. כאילו, הוא היה מדבר והייתי אומרת, אוקיי, יש פה איזה משהו, אני לא מבינה, אני צריכה מישהו שיתרגם לי, או אני צריכה סולם כדי להצליח לעלות מהאדמה שלי אל תוך המקומות שהוא, או אל הגבהים שהוא מראה, ולא תמיד אני הצלחתי. אולי זה עדיין תמוה בתוכי, זה שיעורי בית להמשך. והרגשתי שגם הוא מעמיק מאוד בראייה הכללית שלו את התפיסה של העולם, של מהלכים שקורים בעולם, של מהלכים שקורים בעם ישראל, עם הרבה מאוד דרישה נוקבת, להיות ממוקדי מטרה ולהיות שליחים של דבר מאוד גדול, וללכת ככה צעד צעד, לא לשכוח את הכיוון. גם מאוד נהניתי מאיכשהו אהב את החיים, הוא אהב לאכול, הוא אהב נופים, הוא אהב הרבה דברים יפים, הוא אהב, כן, גם. הוא אהב, היינו מדברים על מתכונים, על איזה בשר הוא קונה, על איך הוא מכין אותו. דברים כל כך מחוברים ליצריות של החיים, וזה מה שעשה את זה כל כך חי ומחובר ואמיתי. ופשוט זכיתי גם לפגוש אותו בשכונה, בקריית משה, מדי פעם. וכל פעם זה היה כזה אור של, וואי, איזה חוויה הייתה לי היום, פגשתי את הרב טוביה. זה כזה, כן, הוא היה מתעניין. הייתה תקופה שאבא שלי היה בן גילו ומאוד הידרדר, אז הוא ככה, נתן לי כל מיני עצות. תגידי לאבא שלך שיוכל את זה, שילך לשם, התעניין, מה שלמה, הוא ממש היה מאוד... אני חושבת שזה שהוא היה כהן, זה גם היה משהו ממש חזק. הדרך שלו לראות באהבה ולברך, ממש עבר, כמו צינור. זהו, עוד לא נגעתי בחומרים של הציורים ושל המפגשים שכתבתי. אני חושבת שזה עוד טרי מדי. או שאני רוצה להשאיר את זה, שיהיה לי כמו שילד קטן משאיר עוד קצת להמשך. שיהיה לי עוד קצת, עכשיו החוויה עוד מאוד מאוד זכורה וחיה. אני כל פעם התפעלתי ממנו איך יש לו ידע בכל מיני תחומים. כל תחום, בתולדות האומנות בכלל, זה ברור, אבל באמת כל תחום, בכימיה, גם בנייה מאוד מאוד העסיקה אותו.
לא סתם. ממש ארכיטקטורה ובנייה. כן. הבן שלו נתן ארכיטקטורה. הבן שלו. אבל הוא כל הזמן נתן ככה באמת, אבל גם כל מיני דברים בפוליטיקה, בכל תחום, פוליטיקה של העולם, הוא ידע? לא יודעת, המון דברים, גיאולוגיה, כל פעם הוא היה מביא מתחום אחר, ואמרתי, וואו. והתעניינות. המבדים של אטומים כן, הייתה לו התעניינות, כאילו לחוות את כל החיים, ככה לתפוס את כל העולם בכל הרבדים. נכון, שהבאתי גם כן את התלמידות לסטודיו שלו בתלפיות. פשוט שיחוו, שיראו אותו מצייר, שיראו את הצבעים, את באמת מיוחד מאוד, אני חושבת שיש לו בשורה כל כך ייחודית וכל כך אמיתית, איך הוא, לא רק שמציירים סמלים כאלה, לא, תציירו את הנשמה, וזה כבר יהיה הציור כמו שאמרו לפני, צריך להתחיל עם איזה נקודה, כי להביא את כל מה שזכיתי במפגש לקבל ובפגישה הזאת עם מורה דרך יקר ביותר שזכיתי בו, אז אני אתחיל. ובעצם שמעתי את מלכה לפני שאמרה שהאומנות זה היה השירות לדבר הזה. עכשיו, על זה אני לא הולכת להסביר זה, כל אחד יסביר לעצמו מה זה הדבר הזה. ואני זוכרת כשסיימתי את השיבה של אבא שלי, הייתי הולכת בשביל והייתי מרגישה שהעולם, לא יודעת איפה אני נמצאת, ואיפה העולם נמצא, והייתי שואלת אותו, אבא, מה אני עושה עכשיו? והייתי שומעת קול, מה זאת אומרת? ממשיכים ללכת. ואתמול הייתה לי, לא יכולתי לישון בלילה, והרגשתי, אני לא חושבת הרבה על הרב טוביה, אולי כהגנה גם, כן, למרות שיש לי תמונה בשמחת בת של תפארת, ורואים, אני ונתנאל עם תפארת, לצד נתנאל הרב טוביה, לצד שני פנינה, הם נשארו עד הסוף איתנו בתמונה המשפחתית, שבקושי היה לנו משפחה פה, והם ובתמונה המשפחתית שלי, הרב טוביה, זהו, כאילו זה... הדבר הזה, באמת, האומנות. אז אתמול בלילה, לא יכולתי להירדם, וצפיתי באיזה רב חבדי שדיבר, אני לא יודעת איך לתרגם את זה בעברית, הקדוש ברוך הוא נותן לך מתנות, ואתה אמור להפוך אותם, לתרגם אותם, תקבל גם כסף מהם. אתה יודע ממה אתה טוב, ודרך זה... עכשיו, זה קשה להסביר את זה, אבל התחלתי להרגיש, אני כל הזמן, ביחד גם של הקבוצה, כמה פעמים, לא יודעת למה אני הולכת לכיוון הזה, אבל שאלתי את מלכה, בא לעשות את הציורים, למכור, לא למכור, זה שייך, לא שייך, אולי זה מוזיל את סוג העבודה, את מה שהוא נתן לנו, מה דבר כזה יקר למכור, ואיך ומה, והדבר הזה כל הזמן מעסיק אותי. והגעתי גם למקום שעשיתי דיגיטציה של תמונות, ופתאום אתמול בלילה אמרתי לעצמי, צריך להפסיק מתישהו לחשוב, צריך לחבר בין שמיים לארץ. אמרתי, אולי תמכרי, ואנשים, מישהו ישאל אותך, מה זה הציור הזה? מי המורה שלך? הרב טוביה. אתם רוצים? יש סרט. לכו תראו, תבינו מי זה היה הבן אדם הזה. זאת אומרת, אני יכולה לדבר על זה, אבל הציור ידבר פי 1000. ואני לא יודעת כמה הוא יתפוס. זאת אומרת, מצד אחד כן, זה יביא לי משהו, שדרכו כנראה אני צריכה לעשות הנצחה. אני כאילו רק בידדתי את מה, למכור ציורים? לא אומרת, את לא קולטת, את יכולה גם למכור, ולמה לא? אבל דרך זה את היית בנקודה מסוימת בזמן, שלחו לך את השליח הזה, תני לו לצאת החוצה, דרך זה, גם כן. וגם אני מרגישה שבעצם אני מנסה לשכוח, אני לא רוצה לחשוב כל הזמן על הרב טוביה, כי זה כואב. מצד שני, השכחה, בתוך השכחה יש גם כוח. זאת אומרת, שאני מרגישה שאיכשהו צריך לצאת מכל מה שקיבלתי ממנו אני צריכה לתת איכשהו. אני לא יודעת עדיין איך, אבל בוא נראה. עכשיו, גם שמעתי את הבן שלו, הוא היה, וגם בסרט שעשית, הוא מדבר שם, שהיה, כאילו,
לא לעשות ביג דיל מכאילו עבודה זרה מאומן שלא יעשה מעצמו עבודה זרה, ויש איזה קטע יותר מאוחר, שכשהוא קם בבוקר, זה לא שהוא, וואו, ציפורים, אנחנו מדברים על כמה הוא התלהב על החיים, אבל אני גיליתי משהו, שאותי לפחות נתן לי להבין שאני גם ילדה שלו, כאילו מישהו הבין את המבנה שיש לי בפנים, הבן שלו סיפר לי, וגם הוא אומר בסרט, שהוא לא היה קם, הוא היה אומר, מה אני עושה כאן? הדבר הראשון לא היה הטבעי, כמובן אמר מודה אני, מן הסתם, אבל זה, מה אני עושה כאן? מה זה הבלגן? מה זה, איזה מקום כאילו שיכול לשכנע אותך לרדת מטה. והבן שלו גם סיפר לי, כשהייתי בשבעה, שככה, דיבר גם על הרבי מלובביץ' וגם על אבא שלו, שכאילו מין מקום שאנחנו רואים את אהבת חיים, אבל לפני כן יש איזו נקודה שממנה הוא בוחר את החיים. הוא עובר מהנקודה הזאת של, מה זה כל הדבר הזה? מה זה? כל יום לשאול מחדש את הדבר הזה. זה קשה, אתה יכול או ליפול או לבחור בחיים. ואז, כשהוא בחר בחיים הרב טוביה, הוא היה בכל דבר. והרגשתי גם שהוא לא אומן ויש לו את החיים שלו, הכל זה היה מין חוויה אחדותית, הוא רואה כל הזמן כשאני רואה צמח שיוצא מהקיר, אני נזכרת בו, אולי זה דברים שאני צריכה לזכור גם, כאילו את העוצמה של החיים של משהו שפורץ, החיים פורצים, הם מתנה, אבל הם גם בוחרים בה, והציור אצלי זה היה גם, אני ראיתי את ההקלטה הקודמת, אני לא, אמרתי לשרה שהיא לא פה, אני מתחילה איזה משפט ולא מסיימת את זה. ובציור, אני חושבת, דרך הצבע, שהוא נורא יקר לי, כאילו, כמשהו אני לא חושבת שמישהו לא אוהב צבעים, אבל יש אנשים שיותר כנראה מדבר אליהם. הציור כאילו מין מושך את השמיים לארץ. צריך מתישהו, כאילו בין 90 על 90, יש לו גבול, אתה צריך מתישהו נגמר, אתה צריך לבטא משהו, אתה לא יכול להגיד את כל מה שאתה... למרות שבסופיות הזאת יש נגיעה מאוד גדולה, זה בא מהמקום הזה, האינסופי, שאין מילים, אז זה קיבלתי הרבה ממנו, והייתי גם מאוד מאוד, כאילו הבנתי כאילו בציורים, שכאילו כל חלק של התהליך של הציור הוא חלק של הציור. בין אם זה אתה עובר ציור האחרון, הוא הכנה לציור הבא, או אם זה אני עוברת על ציור, לא לפספס, לא לפחד לאבד הצלחה. זה דבר מאוד גדול. או לא לפחד לנקות בזמן שאתה מצייר, כי הרבה פעמים מהניקוי יוצר ציור. ואפרופו של שמיים וארץ, היה איזה ציור, אני כל פעם שבאתי, אני מנסה כל פעם לתת שמות לציורים, ואני לא מצליחה, כל פעם זה משהו אחר, אבל היה איזה ציור שנולד מזה שישבתי במרפסת שלי, ואני רואה איזה מלון ולמעלה את השמיים, ואיך שהחתיכת בטון הזו, המוצקת, כאילו פוגשת את השמיים הזה, וניסיתי לבוא לצייר את זה, וברוך השם הוא עזר לי, אחר כך הוא אמר לי גם איך לשחרר את זה, לא, כאילו נתקעתי באיזה נקודה, והוא עזר לי לשחרר את הציור, וזה הפך להיות ציור, והציור הזה גם יצא יפה, כי היה גם שיתוף פעולה עם מישהי, ששאלתי אותה, זאת אומרת, בכיתה היה משהו מדהים, מה שקורה גם. אז אני מרגישה שכל אחד שמדבר פה, הוא יביא כל פעם קצת, זה כמו שבן אדם לא יכול לספר את הכל על ההורה שלו. בלתי אפשרי, זה... אז אנחנו פה כל פעם שנפגשים, לוקחים עוד משהו, עוד איזה משפט, שאני לקחתי עכשיו משפט ממלכה וגם משרה, ואני כאילו מרגישה היא שאלה אותי גם בבוקר, שבאנו, את רוצה שנצייר, נעשה, אמרתי, צריך להנציח, אבל כאילו צריך להתחיל לדבר על הרב טוביה כבר מהמקום של מה יצא מאיתנו בדבר הזה. כי אם לדבר רק על היה, זה יכול גם לתקוע. הדברים שהוא נתן הם כדי לפרוץ דרך קדימה, אני חושבת, בכל התחומים, בין אם זה בציור, יש כאלו שזה יהיה דרך האומנות, ודרך שזה יהיה באומנות, בתוך כל דבר שעושים. שמעתי שאיפה ילד צריך ללמוד במקום שהוא מרגיש מוגן,
איך אומרים סייף? בטוח, יודע שרואים אותו, שאוהבים אותו ושמאוצים אותו מן הכוח אל הפועל. חד משמעי. הרב טוביה בשבילי, אני זכיתי ב2-3 מנטורים בתחומים מסוימים. הוא היה אחד מהם, זה מורה, זה מאוד קרוב לאבא גם אפשר להגיד, אבל כמובן, זה אבא רוחני, זכיתי, וגם אני אהבתי לראות שאצלו זה לא עכשיו אני אומן ועכשיו אני אבא ועכשיו אני לומד טוב, הכל זה היה אחדות בדבר, ולכל דבר היה לו את הגבול שלו, ברוך השם זכיתי. אני מקווה ואני מאוד מודה גם לקבוצות שהיו. אני חייבת להגיד את זה, זה נשים מדהימות, כשאני פוגשת אותן כל פעם איזה נקודה, זה משפחה, אתה מקבל משהו שהוא, את קיבלת מצוין, אני לא כמו ילדה למה אני לא קיבלתי, לא, יופי שי קיבלת, עכשיו תתחלקי עם האחרים ברוך השם, ואני מקווה יש לי איזו כמיהה שכן יהיו ציורים שיצאו ממני, אני מקווה שזה יקרה, כדרך ביטוי וגם כדרך הנצחה. אני כן רוצה שאנשים יגידו, ואני אגיד להם, איזה ציור זה? ואני אגיד להם, המורה שלי זה היה הרב טוביה כץ. ובואו ישלח לכם איזה לינק על הסרט, ותראו ותשמעו מה הוא אמר, כי... לא, אתה אומר שהוא היה אומר, כאילו היו נושאים שהוא היה בעצם חוזר עליהם, או רעיונות שהוא היה אומר אותם שוב ושוב, אבל איכשהו אני הרגשתי שאצלי הוא היה אומר לי, ואולי גם בזה יש אנשים שמרגישים שותפות לזה, שהיה אומר לי את הדברים האלה בדיוק בזמן שהלב שלי נפתח לשמוע אותם. וזה היה נופל ומרווה איזשהו מקום צמא בדיוק בזמן הנכון. וגם לפעמים הוא היה אומר לי את הדברים דרך התבוננות בציור. הוא היה אומר משהו בציור שאני צריכה לשנות, או להפוך או להזיז, וזה בעצם היה משהו שהוא רצה להגיד לי על הנפש, על המקום, על והוא לא צריך, זה היה כל כך ברור, והוא כל כך עושה את העבודה. היה ממש זכות גדולה. אני מוכרחה להגיד, לפני שאני בכלל מדברת, שאני מאוד מתגעגעת למפגשים של יום ראשון, לציור בבוקר עם הקבוצה ועם הרב טוביה, שזה היה הרבה שנים היום הכי טוב שלי בשבוע, והוא ממש חסר. אני אולי קצת שונה מאחרות שדיברו פה, כי חלק מדובר בכאלה צעירות שהכירו את הרב טוביה בגיל די צעיר וגדלו איתו. אני התחלתי לצייר עם הרב טוביה רק אחרי שהגעתי לפנסיה. הוא כבר לא היה דמות אב עבורי, כי היה מעט שנים בינינו, זה לא... אבל הוא היה בן אדם שמאוד מאוד השפיע על החיים שלי, ומה שמאוד מאוד... סליחה. הוא ראה כל אחד, כל אחת. ציירנו בקבוצה. אתה יכול להסתכל, יש קבוצות של ציור כל מיני. בדרך כלל, אם את גומרים שיעור, אז תראה שיש לך כך וכך ציורים בערך אותו ציור. כי זה מה שעושים רוב המורים לציור. מצטערת, אבל זה מה שקורה. אז אם ציירו, נאמר דיוקן, אז כולם מציירים דיוקן, ויש הדרכה של לצייר את זה ככה, וזה אצל הרב טוביה. הוא נתן לכל אחת ללכת במקום שהיא הייתה. הוא למשל מהר מאוד קלט
שאני מכאלה שמסתכלים דווקא. אני אוהבת לצלם, אני רואה דווקא את כל העשב בגדר, זה מה שאני הייתי עושה גם בלי הרב טוביה. והוא ידע לנצל את זה. הוא תמיד היה אומר לי, תלכי, תצלמי את הדבר הזה, תצלמי את הדבר הזה, תצלמי. אף פעם לא העתקתי מציור, אבל להסתכל. אתה מצלם, אתה מסתכל על זה מכל הצדדים, נשאר רושם, ואת הרושם לצייר אחר כך. זו הייתה הדרכה עבורי, לא עבור אחרים. כי הוא ראה שזה החלק שלי, זה מה שבא מתוכי. והוא ידע, זה היה דבר מדהים, איך שהוא ידע לכוון כל אחת לכיוון, אבל מצד אחד לא להשאיר אף אחת במקום שהיא הייתה, אלא לתת לה להתקדם. כן ללכת עם הבן אדם, אבל לקדם, לשפר, זה היה משהו מבחינתי, אני באמת, משום שכבר הייתי בפנסיה כשבאתי לצייר, ועבדתי כל החיים, וזה לא שציירתי כל החיים, כן? אני עשיתי דברים אחרים לגמרי לפני כן, אם כי ציירתי כל החיים. אבל ציירתי, רשמתי, עשיתי איזה פלקט לגננות, אבל לא הקדשתי לציור באמת, אני יודעת, לאומנות, הפעם הקודמת שדיברנו, זה היה במקום שציירנו, ועוד בחייו, ובאיזשהו צורה אני קיוויתי לראות אותו שם. זה היה לי מין אכזבה כזאת שרק באו לצלם אותנו. אבל את העובדה שהוא נפטר, קשה לי לקבל עד עכשיו. כי באיזשהו מקום הוא חי בעיניים שלי. הוא ממשיך להדריך לכיוון שהוא זה. מישהי אמרה פה שהוא נתן, צייר רק נקודה קטנה בציור, וזה מה שעשה. הוא ידע שאני לא יכולה שמישהו ייגע לי בציור, הוא לעולם לא הוסיף לי נקודה בציור. אם הוא רצה שאני אשנה משהו, הוא היה אומר, אני חושב שפה היה כדאי, אם את רוצה ואם זה בסדר מבחינתך, כדאי לך, לא? זה את צריכה. והוא פשוט הכיר כל אחד. הוא ידע, הוא לא היה מין מורה כזה, כמו אחר כך אני הלכתי לצייר קצת במתנ"ס, כדי לצייר להיות באיזה קבוצה, וזה כל כך לא זה, כי שם זה הולך ככה. אם אני אצלם בזה, אז תשימי את הציור על ידך. לא, אני לא שמה. למה את לא שמה? כי לא ככה אני למדתי. לא יעזור כלום. אני זוכרת מה שהסתכלתי, מה שזה, כך ידריך אותי הרב טוביה, וכך אני עושה. לא יכולה, סתם לשבת ולהתיק ציור. שצילמתי, אין לזה שום טעם. כי כשאני מצלמת, אני מצלמת ואכפת לי לצילום. זה לא ככה כלאחר יד, אני מסתכלת וזה, והצילום מספיק יפה, אפשר לתלות אותו אם כל כך רוצים. אם אני רוצה לצייר, אני צריכה לצייר את מה שאני רואה בתוך הציור. אולי משהו כדאי לי להוציא, אולי משהו כדאי לי להדגיש, אולי זה לא להעתיק פס, לא בא בחשבון. למה? כי כך חונכתי על ידי הרב טוביה, וכך עד היום אני לא מסוגלת לעשות את זה.
ובאמת, אני מתגעגעת. הייתי שמחה אם היו באמת עושים איזושהי תערוכה של עבודות של תלמידות, ואולי תערוכה של עבודות שלא בשל תלמידות, משהו ביחד, משהו של איזשהו המשך, כי מאוד מאוד קשה. אמנם ההפסקה הייתה איטית, כי בגלל הקורונה וזה, זה ככה, קודם למדנו ואחר כך כמה מפגשים ואחר כך זהו, אבל באיזשהו מקום ההמשך חסר, לפחות לי, כמו שאני שמעתי לכל האחרות פה. חשבתי ככה לפני שדיברתי שאני מרגישה שהפרידה הפיזית מהרב טוביה היא שונה ממה שסיטואציות אחרות שהיו כביכול דומות, כי אני מרגישה שהנוכחות שלו מאוד נוכחת בחיים שלי, שהגעגוע הוא למפגשים הפיזיים, לאפשרות להתקשר, למפגש הכביכול הבלתי אמצעי, אבל החיבור של הנשמות, אני מרגישה אותו כל הזמן, כל יום. לכן זה סוג אחר של געגוע. וזה גם חוויה מאוד חזקה. גם כשאני עובדת בסטודיו ואני חושבת תוך כדי, גם כשאני מלמדת, גם בעניינים אישיים בחיים שלי, זה כל הזמן גם המחשבה שלי מה היה אם הייתי שואלת את הרב טוביה, וגם פשוט בנוכחות, אני חושבת שהחיבור הוא חיבור מתמשך, החיבור הוא ממשיך רק בצורה אחרת, באופן אחר ממה שהכרתי. וזה מאוד חזק, וגם יש לי הרבה הכרת הטוב על הזכות להיות תלמידה שלו, כמו כולם פה. זה באמת בנה בי קומה אחרת, עומק, שלא חושבת שהייתי מגיעה בכוחות עצמי, האפשרות לעבור את המסע בחיים שיש לך מישהו שמלווה אותך ככה, זה מתנה גדולה מאוד. וגם אני מרגישה את התשוקה ואת הרצון לזכות, גם אני וגם כל מי שפה, אני מניחה, שלנסות במה שאפשר להמשיך כאילו, כמו לא להשאיר את כל זה רק לעצמנו, להמשיך במה שאפשר, כל אחת לפי הנקודה שלה, להשפיע מזה עוד בעולם. אז מה, עוד סיפורים יש בלי סוף, אבל הרגשתי שככה דווקא מה שהתעורר לי הרצון, זה דווקא הדיבור על עכשיו, על מה שאיך הזיכרונות הם הופכים לחיים, לתוספת של חיים, שהאור הזה ממשיך לגדול בעולם. כאילו גם ממה ששמעתי ממי שדיברה לפניי, יש משהו שכאילו כולנו קיבלנו משהו אולי דומה, אבל בסוף גם כל אחת קיבלה גם לפי הנשמה שלה ולפי הנפש שלה והסגנון שלה. וגם הרבה פעמים מה שאנחנו זוכרים זה גם דברים שיש להם שייכות אלינו. אז יש משהו שהוא כללי וכולנו אחת מדברת וכל השאר מעניינות ומזדהות, כי יש איזה משהו כללי של כולם, ויש גם משהו שכל אחת קיבלה, וכזה, אם ככל שנצליח, אפילו כאילו גם בקצת וגם בהרבה, בעזרת השם, שהשם יפתח את הדרך הנכונה, להמשיך להגדיל את זה בעולם. אני אומרת שהוא הביא אור חדש לעולם, ואנחנו זכינו לקבל אותו ממקור ראשון. אז יש לי תפילה שנזכה להגדיל את זה, בעזרת השם. כל אחת בדרך שלה, בכלים שלה, באפשרויות שלה. אז תספרי על ההחלטה שלך להעתיק כאילו את הציור של ירושלים של טוביה.
זה אותו גודל? זה אותו גודל, כן. אותו גודל אחד לאחד. כן. אז ספרי על זה קצת, כאילו, מה היו השיקולים? טובי היה מעורב בזה, הוא ידע, הוא ראה, איך הוא אמר, כן, הוא ידע בטח. מה הוא חשב. זה הרבה זמן עבדת? עבדתי על זה איזה שנה בערך. זה ציור גדול של 1.70 או 1.80 על 2.10, טריפטיכון, 3 חלקים. סך הכל הממדים האלה? סך הכל, כן. סך הכל זה הגודל. כאילו ראיתי את הציור הזה, וכמו הרבה ציורים, רציתי ללמוד ממנו. להעתיק כדי ללמוד. אז לקחתי גם האתגר בלעבוד על גודל כזה, שזה האתגר בפני עצמו, שהפליא אותי היכולת של הרב טוביה להחזיק ממדים כל כך רחבים. זה כאילו לפעמים אני רואה ציורים גדולים שהם כאילו, זה כמו לצעוק ברחוב, שכולם שומעים, אבל זה לא מחזיק את המרחב. ואצל הרב טוביה הרגשתי שהוא מחזיק מרחבים מאוד מאוד גדולים, שצריך בשביל זה להחזיק מרחבים גדולים בנפש גם, ושזה מצדיק את עצמו, הגודל של הציור. וזה עוד לא היה לי כל כך מילים שם, פשוט הרגשתי שאני רוצה ללמוד מזה. אז לקחתי בד בגודל הזה, והתחלתי לעבוד כאילו בהשראה, אבל בהשראה ברורה. כאילו לא להעתיק את זה אחד על אחד, אבל כן בהשראה מכוונת. גם תוך כדי שהיה פעם שאני חשבתי שכבר אני ממש מתקדמת בציור, והראיתי לו את זה, שלחתי לו במייל, אז הוא אמר לי, יופי, זו התחלה טובה. אוקיי, הבנתי. אז לפעמים משפט אחד הספיק לי בשביל לצאת לעוד דרך. אז המשכתי מההתחלה. וגם היה לי מאוד משמעותי שבאחת הפעמים הוא אמר לי, זה טוב מה שאת עושה, אבל תשימי לב שאת לא מחכה אותי. שאת לומדת ואת לא מחכה. וזה היה באמת בשלב שהרגשתי שאני מתחילה קצת לחכות, כאילו את הציור שלו, את הצורות שלו, את זה, וזה, אין מה לעשות, זה לא עובד, כאילו, כי זה גם לא עובד, וגם אני חושבת שהוא רצה שאני אקח את הכלים ממנו ליצירה שלי. ואז באמת קצת קיבלתי את ההדרכה הזאת, וכאילו קצת התבוננתי בציור שלו, קצת שחררתי את זה, ועבדתי לבד, גם וגם. ואז זה באמת שבאופן סיימתי, אז הוא אמר לי, יופי, הצלחת. הצלחת, זה לא העתקה, זה באמת, זה פורסם בשבת אחת במקור ראשון, יום ירושלים שנה שעברה, אז שאלתי אותו לפני, הרגשתי שזה לא לגמרי הציור שלי, אמנם זה, אבל ביקשתי רשות, אז הוא אמר לי, ברור, את לא צריכה לבקש רשות, זה כבר תרגישי חופשייה, רק תגידי שאת תלמידה שלי. כאילו, לא דווקא בזה של בעיתון, כאילו, זה באמת, ליאן נראה לי אמרה, זה נראה לי, הסוד הזה שמצד אחד אתה תלמיד ואתה מקבל כל הזמן, אבל גם אני הרגשתי בכלל בשנתיים האחרונות לפני שהוא נפטר, שהוא כמעט ולא נתן לי הערות על הציורים שלי. מאוד רציתי לשמוע יותר, כמו שהוא היה נותן לי בכל השנים שלמדתי אצלו. אני לא שאלתי, אבל הרגשתי שזה בכוונה. שזה בכוונה שנתתי לך הרבה כלים. צריכה לסמוך על עצמך, למצוא את זה בתוכך. וגם עכשיו שאני עובדת, אני אומרת, רגע, אבל איך אני יודע, אם זה טוב, זה עובד, זה כאילו איפה הרב טובה שיגיד לי, ואני מרגישה הוא גם אמר, אני נותן לתלמידות שלי, אני נותן להם רגליים ללכת, אני לא מחזיק להם, לא תכף איך לומר, זה משהו כזה, שאני לא מחכים אותי, לא זה, אבל אני נותן להם את הכלים איך ללכת בעולם, וגם באומנות וגם בחיים בכלל. ואז אני הרגשתי את זה גם כשהיה לי תערוכה בתיאטרון, אז התייעצתי איתו הרבה על המדע של הציורים, על הבחירה שלהם, ובאיזשהו שלב הוא אמר לי, זהו, עכשיו נתתי לך, תמיד מה שאני אגיד, הדעה שלך, הוא הכיר אותי, הדעה שלך תנתה למה שאני אגיד, אמרתי לך הרבה, עכשיו את מחליטה. כאילו
הדבר הזה של אני מורה, ואני יודע שאני מורה, ואני יודע כמה משמעותי ההדרכה שלי, ואני יודע גם, זה ענווה מאוד גדולה נראה לי בשביל מורה. להגיד, אני יודע כמה אני משמעותי בהדרכה שלי, ואני יודע גם להגיד עכשיו, את צריכה למצוא את הדרך. יכול להיות שמספיק לפעמים שהראיתי לו ציור, והוא אמר לי, יופי שהגעת לזה. זה הספיק לי לפעמים להבין אם אני בכיוון. אבל זה מדהים, זה מדהים היכולת הזאת של לדעת מה להגיד, כמה להגיד, למי להגיד, והקשב המאוד מאוד עמוק ורגיש הזה, זה משהו שאני משתדלת גם ללמוד ממנו גם בחיים שלי. אז כשהדס דיברה, זה הזכיר לי משהו שרב טוביה אמר, שממש הולך איתי. הוא אמר לי, אל תשתכנעי, אל תסכימי למה שאני אומר לך על הציור, כי אני המורה שלך. צריכה להרגיש את זה מבפנים, שזה באמת אמיתי ונכון לך, ואז תעשי. אל תעשי עד שאת לא מרגישה את הדבר הזה שזז. והרגשתי שזה באמת נותן הרבה מקום לחיפוש הפנימי הזה, ולא רק לעשות משהו כאילו כי אמרו או כי זה אמור להיות ככה, אלא ממש, ואם אני לא מרגישה אז הוא סומך עליי ללכת בדרך שלי ולמצוא את הדרך שלי בתוך הדבר הזה. ממש מתחברת גם עכשיו, כאילו, אנחנו כל אחת, אני שומעת את הבנות מדברות, ואני מרגישה שכל אחת קיבלה קצת מורה אחר. כאילו, באמת, יש קווים מאוד מקבילים, ואיך הוא ראה כל אחת, ובאמת נגע בנקודה מאוד מאוד אישית, אבל גם אני שומעת, כאילו, הנחיות שהוא נתן לך שרה ולך יהודית, ואני אומרת, וואו, כאילו, אני קיבלתי משהו אחר קצת, נכון, הוא נתן הנחיות שונות לכל כן. אחת. הוא ראה אותנו ונתן לנו הנחיות בכיוון. זה דבר נדיר. וכאילו התורה הזאת שאנחנו לוקחות הלאה, באמת כל אחת לוקחת איזה גוון אחר של הדבר הזה. כאילו כל אחת מביאה איזה משהו משלה. זכות גדולה להיות תלמידה שלו. לא היה הבדל בהדרכה כזאת, בהדרכה כזאת, כמו שהוא הגיע לכל אחת ממקום אחר, אבל כולנו הרגשנו שזה זכות גדולה להיות תלמידות שלו. כולנו, זה עם ישראל, אני אהבתי גם את הפרטיות וגם את החיבור שלו לעם ישראל ולשיטות שונות ולתורה כזאת, והוא למד את זה וגם את זאת, וכל הזמן הוא היה מגיע למקום שהוא שאל שאלה ושם השאלות התרחבו, וזה דבר גדול, אבל הוא בשור שלו, כאילו, וגם זה מלמד אותי, כי מתישהו, יש לי איזו תחושה שהוא עשה מה שהוא היה יכול לעשות. ועכשיו אנחנו, ועוד כמה שנים אנחנו גם צריכים להעביר משהו כדי שמי שיבוא אחרינו יעשה. זאת אומרת, יש את הרצון לשור בכל תחום, כאילו, בסוף גם בתוך הקנבס, הוא אומר לי, תתרחקי תני לו לנשום. תני לו צבע להתייבש, כאילו, תני לו לעשות את שלו. ואתה חוזר, אתה לא יודע אפילו איפה אישרת את הדבר ולאן אתה תפגוש את זה בפעם הבאה. זה אומנות בפני עצמה. היה עוד משהו? כן, היה עוד משהו שלא עלה פה. הוא ראה בציור גם משהו דתי. שבא מזה, ולא מציור של יידישקייט ואני יודעת משהו, אלא מציור של נוף, ציור מופשט, ציור של מה שלא יהיה, זה משהו שמרומם, ששייך לעולמו של הקדוש ברוך הוא, וזה הוא נתן לכולם. כלומר, הציור הוא לא, אוקיי, גם הגויים מציירים, זה ציור יהודי, זה ציור ואני יודעת שבדרך כלל קוראים ציור יהודי שמציירים, אני יודעת את מערת המכפלה, קבר רחל, איש בתפילה וזה, אבל אצלו לא. ציור נוף מירושלים, ציור עשבים בשדה, ציור לא משנה מה. הכל היה ביטוי,
יהודי, דתי. וזה היה מופלא מבחינתי. הרגשתי שהיה הרבה תשומת לב לעמדה הנפשית של מי שמצייר. כאילו, התיקון הוא היה הדדי בין העבודה האומנותית, שהיא תהיה ברמה הכי גבוהה שבדיוק סידרנו ציורים שלי מלפני הרבה שנים, די בתחילת הלימודים שלי אצלו. ופתאום נזכרתי בכל מיני הערות שהוא אמר לי על הציור, וראיתי את הציורים שהיו בתחילת הלימוד שלי אצלו, שמבחינה התפתחותית הם יותר ראשוניים. ואמרתי, וואי, אבל איך הוא ידע להגיד לי אז, רק את מה שיכולתי לקבל אז. ופתאום כשראיתי את הציורים האלה, אמרתי, וואי, כמה סבלנות היה לו. כי אני רואה שזה היה לפני אולי 10 שנים הציורים האלה, 15, לא יודעת כמה שנים, לפני כמה שנים ציירתי אותם. וכזה הסתכלתי עליהם ונזכרתי בכל מיני הערות, ואמרתי, וואי, צריך כל כך הרבה סבלנות לגדל מישהו. לראות איפה הוא נמצא עכשיו, מה הוא יכול לשמוע עכשיו, וגם להחזיק לאן הוא יכול להגיע. אבל להחזיק את זה בתוכי, שהוא יכול להגיע לעוד הרבה, אבל אני יודע גם איפה הוא נמצא עכשיו. הבלנס הזה, זה היה כזה מרגש לפגוש את זה פתאום. וגם מה שהתחלתי להגיד קודם, שציירתי איזשהו ציור, וציירתי אותו לא לידו פיזית, והראיתי לו את זה אחרי, אז טוב, היכולת ראייה שלו היא הייתה גבוהה, אז אם אפשר לומר את זה ככה, אז הוא אמר לי, זה בסדר, אולי זה שמח, אבל את לא היית מרוכזת כשציירת. ואמרתי, נכון, ואז מה ששיניתי זה את עצמי, וחזרתי פנימה ועבדתי יותר בריכוז, והציור הגיע למקום אחר לגמרי. וזה היה מדהים, גם מה שאמרת על המתיחה של הקאני, ואז אני זוכרת פעם שאומר לי על האנרגיה שאני מפעילה כשאני מחזיקה את המכחול. זה הדבר הזה שיש איזה דיאלוג ביני לבין הציור, והיכולת שלי לעבור איזשהו מסע ביחד עם הציור, זה גם מביא את הציור למקום הרבה יותר גבוה, אבל גם אותי. זה כמו מראה מאוד משמעותית, ובטח כשהרב טוביה מסתכל ורואה את זה, אני רציתי שהוא יגלה לי עוד קצת, ידעתי שהוא רואה יותר, רציתי עוד קצת לדעת, אבל הוא תמיד אמר מה שיכולת לשמוע.